שוב, שלום לכם, תוכנית הבוקר, כיף שהצטרפתם אלינו. משבר האקלים שפוקד את העולם כולו משפיע גם על ישראל. השרה להגנת הסביבה תמר זנדברג פנתה לראש הממשלה בנט בקריאה דחופה מבחינתה להעלות את נושא משבר האקלים לראש סדר העדיפויות ולהכריז עליו כאיום אסטרטגי על ישראל. מצטרף אלינו הלל גרשוני, חבר בפורום סביבה, שלום לך. שלום וברכה, הלל גרשוני, חבר הפורום לרציונלית סביבתית. אוקיי, אז סליחה, תודה על התיקון. ומחבר המאמר האלמותי במידה. כן. טוב, יש כאן יחץ לאתר מידה. אוקיי, בסדר. אז תראה, אנחנו רואים שבגרמניה יש שיטפונות, בגרמניה ובבלגיה, שמנסים להתמודד עם ממדי האסון. אנחנו שמענו עכשיו שגם בסיביר יש אירועים סביבתיים לא פשוטים, ובעצם נראה שדי יש קטסטרופה לשיטתם של פעילי איכות הסביבה. אתה חולק על כך. תראה, מה זאת אומרת קטסטרופה? יש אסונות סביבתיים, היו גם בעבר אסונות סביבתיים. מי שאומר שזה מה שנקרא משבר האקלים, אז זה אומר בעצם שהיה משבר אקלים תמיד. כי אסונות סביבתיים וקטסטרופות של שיטפונות ושל גלי חום וכן הלאה היו בעבר. שאלה היא האם זה הולך ומחריף, את זה אתם לא יכולים לדעת על סמך אירוע נקודתי, זה טעות לא, שכל... לא, אבל לטענת אותם פעילי סביבה לא מדובר באירוע נקודתי, אתה רואה כאן רצף של אסונות, החלה משרפות באזור ארצות הברית, וחלה בשיטפונות וכל מיני אירועים שקורים בכל רחבי הגלובוס. כן, בוודאי. על כל אירוע את תוכלי להצביע ואז לשייך אותו למשבר האקלים. אם יש חום, אז תגידי שזה משבר אקלים. אם יש קור, תגידי שזה משבר אקלים. אם יש שיטפונות, אז תגידי שמשבר האקלים. אם יש בצורת, אז תגידי שמשבר האקלים. כל אירוע אבל אתה לא, מרגיש, אתה לא מרגיש שקורה משהו שהוא חריג בשנים האחרונות ממה שהיה בעבר? משהו שכן מעיד על אפקט, אותו אפקט פרפר שכולם מדברים עליו, על כך שבאמת כן, לא, הכל מושפע מכל של... דבר והכל קשור לאותו ההתחלות. חוממות של האקלים הגלובלית? יכול להיות, בוא נאמר ככה, העולם מתחמם, צריך, זה לא דבר שאפשר להכחיש, העולם מתחמם, ויכול להיות שזה גורם לתופעות של מזג אוויר קיצוני. אלו דברים שצריך לשים אותם בזה שהעולם מתחמם זה נכון, האם זה גורם לתופעות של מזג אוויר קיצוני? יכול להיות. עכשיו צריך לחשוב על זה בצורה רציונלית, וזה הדבר הכי חשוב. אז אומר, בוא נניח לרגע שכל מה שאנשי הסביבה אומרים זה נכון. זאת אומרת, לא רק שהעולם מתחמם, לא רק שזה גורם לתוצאות קיצוניות, אלא שזה גם תלוי במה שנקרא הפליטות הפחמן של בני אדם וכן הלאה. עכשיו אנחנו צריכים לחשוב, אם באמת העולם עכשיו ילך לקראת תופעות שיותר ויותר קיצוניות ומחריפות, מה אנחנו צריכים לעשות? אם נגיד אנחנו עכשיו מכריזים על משבר אקלים, מה אנחנו צריכים לעשות? האם אנחנו צריכים עכשיו להתקין פאנלים סולאריים? לא, כי פאנלים סולאריים לא יצילו אותנו ממשבר האקלים. האם אנחנו צריכים עכשיו... כי הם גורמים להתחוממות בין היתר, כן. זה, כן, אבל הפאנל הסולארי אצלנו בבית לא ישנה שום דבר. זאת אומרת, כל הפליטות של, של, של ישראל, לדוגמה, כולם, כל הפליטות כולם, זה פחות מ-0.2% מכל הפליטות העולמיות. זה כלום. עכשיו, אפילו מדינות ענקיות כמו גרמניה או קליפורניה, שהשקיעו המון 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 באנרגיות מתחדשות ובכל הדברים האלה, לא הגיעו לכמעט כלום. זאת אומרת, הם השקיעו טריליונים, והפליטות העולמיות... של פחמן דו-חמצני כמעט לא השתנו. כל הדברים האלה לא השתנו בכלל. אז אם אנחנו באמת רוצים, אם אנחנו באמת מודאגים משינוי אקלים שיכול להיות, אז אנחנו צריכים, מה אנחנו צריכים לעשות? בדיוק הפוך ממה שהם אומרים. אנחנו צריכים לחזק את עצמנו, לחזק את האנרגיה שלנו. אז איך אתה מסביר את זה שכל הגורמים הסביבתיים בכל רחבי העולם אומרים 180 מעלות ממה שאתה אומר עכשיו? הם לא מבינים את החשיבות של יציבות אנרגטית. הם לא מבינים עד כמה זה חשוב שיהיה לך חשמל שלא יפעל רק אם יש שמש זורחת, או שלא יפעל רק אם יש רוח, אלא שיפעל ברגע שאתה צריך. האנרגיה זה דבר שהוא בסיסי, שבזכותו אנחנו יכולים, היום הרבה יותר מוגנים מהאקלים מאשר פעם. אפשר לראות, יש גרף שמאוד מפורסם, שמראה את המתים מאסונות אקלים לאורך השנים. ויש צניחה אדירה במאה השנים האחרונות. למה? כי יש לנו טכנולוגיה יותר טובה, כי יש לנו כלכלה הרבה יותר חזקה. אז מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל להגן על עצמנו, מה שנקרא משבר האקלים, זה בדיוק הפוך ממה שאומרת תמר זנדברג. זה לא סתם לשים פלטות של... הלל, יש לי שאלה.
אתה מדבר נורא יפה, ואני נוטה להסכים איתך. אפילו לא נוטה להסכים איתך, אני מאוד מסכים איתך. השאלה היא פשוטה, למה זה תמיד, הפתרונות תמיד יבואו מהקופה הציבורית, למה זה תמיד יהיה כרוך באלפי ג'ובים שיסדרו בייס פוליטי, ולמה זה תמיד צועק סוציאליזם? הלל, רק תגיד במשפט קצר, כי אנחנו חייבים, הלל, סליחה, אנחנו פשוט חייבים לסיים, אז משפט קצר לסיום. כן, ברור שארגוני סביבה דואגים גם לג'ובים של עצמם, זה הרי ברור. וברור שאנשי שמאל, הראש שלהם הוא של כמה שיותר תכנון ריכוזי וכמה שפחות ביזור. הם לא סומכים על השוק. לעומת זאת, מה שיכול להגן עלינו, מה שהגן עלינו מפגעי מזג האוויר, זה בדיוק הנקודה הזאת. כמה שיותר לחזק את הכלכלה, כמה שפחות להשקיע בדברים שהם סתם מקסמי שווא. אוקיי, הלל גרשוני, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה לך. תודה. מורן, מעיין, תודה רבה לך. ראית את העץ, את הבית עץ שהיה לו כפעיל סביבה? נחמד, אה? כן. יש המון דרכים לשפר את הסביבה. 90% מהם לא משפט סיכום שלך? שיהיה בוקר טוב, שנדע שקט ונדע חיוכים ויהיה לנו... גם בגבול הצפון. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אנחנו מסיימים. שיהיה לכם המשך צפייה מענה.